מה התחלה את ה... למה אני זוכר נראה לי מה עשיתי? רק את הפזמון אני זוכר. עכשיו אני רוצה שתשב. רגע. מנס ציונה. זהו מעשה לבחור. בחור נחמד. בשם יאיר. יאיר הגיע אלינו לא מזמן. מנס ציונה רחוקה. ראיתי אותו לראשונה בתוך 8 קומות, והוא אמר לי רק דבר אחד. אתם מוזמנים להצטרף. איפה תלך, יאיר? איפה תלך? איפה תלך? איפה תלך, יאיר? איפה תלך, יאיר? תלך. יאיר שלנו הלך כאן והוא לא יחזור לעולם. למה עזבת אותנו? תמשיך. חזור אלינו יאיר, אתה בחור טוב יאיר. מה זה, מה אומר? מי זה מגיע? יאיר. זה ציפור. זה מטוס. מי זה? זהו יאיר. הוא מתקרב. הוא מתרחק. הוא מתקרב. הוא מתרחק. הוא מגיע. זה יאיר! איפה תלך יאיר? איפה תלך, יאיר? איפה תלך? איפה תלך? איפה תלך, יאיר? ועכשיו. איפה תלך, יאיר? למה עזבת? למה עזבת אותנו? יאיר. למה? יאיר. יאיר שטראובר. זה היה שיר לבלדה על יאיר. הבלדה שלי על יאיר.